ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו השבת, בעזרת השם יתברך, נקרא פרשת יתרו, שהיא הפרשה של מתן תורה. וההקדמה לפרשה היא מאוד חשובה, כי התורה מאוד מעריכה בה. מתן תורה כשלעצמו זה מספר קטן של פסוקים, אפילו פחות מ-10. אבל ההקדמה היא חשובה לזכור ממה אדם זוכה להגיע למתן תורה. אז אחת ההלכות החשובות שאנחנו לומדים, שהתורה מלמדת אותנו, זה כשבא להר סיני, ויחן שם ישראל, כאיש אחד בלב אחד, וכולנו מכירים את ההלכות החשובות הקשורות לזה. אבל יש עוד הלכה מאוד משמעותית, שהגמרא במסכת ברכות לומדת מתחילת פרשה זו, ונדבר עליהם עכשיו. כתוב, וישמע יתרו, כהן מדיין, חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה וישראל עמו, כי הוציא השם את ישראל ממצרים. ובגמרא יש מחלוקת בין שני תנאים חשובים, רבי יהושע ורבי אלעזר. רבי יהושע ורבי אלעזר אלה רבותיו של רבי עקיבא, רבי יהושע בן חנניה ורבי אלעזר הגדול, כן? יש בין המחלוקת, מה השמועה ששמע יתרו? מה כתוב? הפסוק אומר מפורש, כי הוציא השם את ישראל ממצרים. אז מה, במה אתה דן? כתוב מפורש. ובכל מקרה הם חולקים, ורש"י העמיד את שתי הדעות. רבי יהושע אומר, מלחמת עמלק שנה ובא. למה? שהרי בסוף פרשת בשלח, אנחנו קוראים שעם ישראל נלחם בעמלק, ומיד אחר כך כתוב, וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה כל אשר. אז אם נאמר הסיפור של יתרו מיד צמוד לפרשת עמלק, הווה אומר שזה הדבר שהוא שמע, הוא שמע את הכל. אבל מה הניע אותו לבוא להצטרף למחנה ישראל? הסיפור של מלחמת עמלק. מה יש במלחמת עמלק שבגללו אתה צריך לטרוח ולעזוב את כהונתך הגדולה ככהן מדיין? חכמנו אמרו שגם הוא לא היה כהן מדיין, הוא היה סוג של מחפס כזה. לא היה עבודה זרה בעולם שלא עבדה יתרו. שהרי הוא אומר, כי אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, איך אתה יודע? הוא עשה סיבוב, עשה סקר, בדק את כולם. אז אתה, מה גרם לך? מה היה הדבר הזה? מלחמת עמלק, מלחמת עמלק, כמו שאנחנו יודעים, לא הסתיימה בניצחון מוחלט של עם ישראל. כתוב, הפסוק אומר מפורש, ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב, ויחלוש, החליש אותם. אנחנו מכירים מלחמות אחרות של מלחמת מדיין, שלא נשאר אף אחד. הייתה מלחמה עם ניצחון מוחלט. סיחון, אוג, פה לא, פה יהושע ומשה, וכאשר הרים משה ידו לגבר ישראל, וכאשר הניח ידו לגבר עמלק, אז אולי מלחמה, היו רגעים שגבר עמלק, אז זה מה ששמע יתרו ובא, צריך ביאור, נכון? דעת רב אלעזר הרבה יותר פשוטה, רב אלעזר אומר, קריעת ים סוף שמע ובא, שנאמר, והיה כשמוע כל מלכי האמורי. הם שמעו שקריעת ים סוף, והראו, לא נשאר בהם רוח. וכן גם כן רחב אומרת לשלוחי יתרו, שמענו כי אשר הוביש השם את דמי ים סוף. אז פסוקים מפורשים מספרים, שכל מלכי האמורי וגם מלכי כנען שמעו את המעשה של קריעת ים סוף, זה מעשה כזה, פלא כזה גדול. לא היה מעשה שהוא היה למעלה מגדר הטבע כמו קריעת ים סוף. ובמיוחד לפי שחכמנו אמרו על הפסוק, ויבקעו המים כל בהמות שבעולם נבקעו. פלא כזה לא היה מעולם, זה פלא מבהיל כזה, אין דבר כזה. כל 10 המכות הם לא כמו קריעת ים סוף. לא לחינם חכמנו אמרו שהמכות נמשלו באצבע וים סוף נמשל ביד שזה פי 5. זאת אומרת, זה היה
משהו פלא, פלא, פלא שאין כדוגמתו. מובן למה זה העניע את יתרו לבוא. דעת רבי זה מובנת, דעת רבי ישוע צריכה פירוש. אבל לפני שנסביר את המחלוקת שלהם, נראה מה כותב הזוהר. וכי יתרו שמע, וכול העלמא לא שמעו, מה זה? והישמע יתרו כהן מדיין. אף אחד לא שמעו, והכתיב שמעו עמים ירגזון, חי לחז ושווה פלשת, אז נבלו לפי אדום, אלה מואב, כולם שמעו. מה? אלא אומר הזוהר, כל עלמא שמעו ולא התברו. כולם שמעו ולא נשברו. זאת אומרת, נשארו איפה שהם. אלופי אדום שמעו, נו, מה עשיתם עכשיו? שמעתם שנקרא עם סוף, נו מה? השתניתם, עזזתם, עברתם, כן? אבל היו שמה ויתבר, והתקפיה מכמה דקות שבריחו, והתקר ודחלתה. יתרו שמע, לא ככה עבר ליד האוזן, שמע ועשה מעשה. זה נקרא לשמוע, לשמוע סתם לא נקרא, עדיין צריכים להבין את העניין. וההבדל בין שני הניסים האלה, כותב ברמה עם חיים, הוא הבדל צועק. יש ניסים בתוך הטבע, יש ניסים מעל הטבע. קריאת ים סוף זה מעבר לטבע. מלחמת עמלק זה הכי בתוך הטבע. יכול לבוא להגיד מישהו, הניסים, זה לא נס, מלחמת עמלק, במיוחד שהסיומת הייתה כמו שהייתה, זה לא נס, למה אתה קורא לזה נס? זה בכלל לא נס, זה מלחמה, זה נס. למה רבי יהושע בא ואומר שזה היה הנס? רש"י אומר, מה שמועה שמה הוא בא? קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. זאת אומרת, רש"י מביא את שניהם, עוד יותר קשה. מה הטעה שהביא את שניהם? הרי בגמרא זה מחלוקת, או-או. זה באמת שאלה. אומר רבי ירמיהו חיים, דבר חשוב, הוא אומר, דע לך. יש שלוש סוגים של אנשים. יש כאלה שגם אם יראו קריאת ים סוף מול העיניים, לא השתנו. הם עקשנים. על זה אמר הפסוק, ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקי? גם אם אתה תראה לו ניסים, הוא שבוי ביצרו. הראיה, פרו. פרו רואה מול העיניים את כל הניסים. מחזק את ליבו. שהשם מחזק את ליבו בסדר, אבל בתך הוא לא מחזק את ליבו, מה אתה מחזק את ליבך? תראה איתם מול העיניים ניסים שלא ראית מעולם. תירוצים ותירוצי תירוצים. עד שלא טבע בים סוף לא נשבר באמת, כן? אז זה סוג אחד. יש כאלה שהם כשרואים נס נכנעים, אחר כך שוכחים, כמו שקרה לפרעה במכות האחרות. הוא אומר השם הצדיק ואני אמר את שעיר השעים, כל עוד המכה יושבת לו על הראש. נגמר את המכה, חוזר לסורו. כך היה גם לבושתנו וחרפתנו עם עם ישראל בכמה הזדמנויות. הדוגמה הכי מוכרת זה אליהו בהר הכרמל, שבשעה שהם יורדים, רואים איך שאש יורדת מן השמיים, איך שהגשם חוזר אחרי שלוש שנות בצורת, הם כולם צועקים, השם הוא אלוקים, ושוחטים את כל נביאי הבעל. אבל עובר שבוע, שבועיים, באה איזבל, והיא חוזרת להמשיך את כל מעשה הרשע שלה, ועם ישראל חוזר לסורו, לא ממשיך בחטאו, לא נתקן, לא משתנה. גם עם ישראל כאן, אחרי קריאת ים סוף, שלושה ימים אחר כך, הם כבר מתלוננים. יש, אם תספרו, מיציאת מצרים ועד מתן תורה, שבע פעמים יש תלונות. הרבה תלונות יש. כן? לא משנה. אז זה סוג אחר. שמתפעלים באותו רגע, ויש מצב הרבה יותר מתוקן, כותב עליו הרמב"ן, נקרא לכם את לשונו, מפורסם דברים, אומר הרמב"ן, ומן הניסים הגדולים המפורסמים,
אדם מודה בניסים הנסתרים. זאת אומרת, יש מצב שבו אדם רואה את קריאת ים סוף, שזה נס גלוי, וממנו הוא מבין שגם מלחמת עמלק, שהיא נס נסתר, אתה לא רואה שום נס, לא השתנה הטבע, אתה מבין שגם מלחמת עמלק זה סוג של נס. נס נסתר. והוא אומר, ממשיך הרמב"ן ואומר, והניסים הנסתרים האלה הם יסוד התורה כולה. שמי שלא מאמין בניסים האלה, מי שלא מבין שהניסים הנסתרים זה נס, שאין לאדם חלק בתורת משה רבנו עד שנאמין שכל דברינו ומקרינו שכולם ניסים, אין בהם טבע ומנהגו של עולם. זאת אומרת, אם אתה לא מבין מקריאת ים סוף, זה שאדם רואה זה נס, שאדם הולך זה נס, שאדם מדבר זה נס, שהשמש זורחת זה נס, שהעצים צומחים זה נס, שיש חשמל זה נס, שהאש דולקת, אם מי שלא מבין את זה, אין לו חלק בתורת משה. מילים חריפות, אה? מבין. למה אומרים את זה? רב עליו השלום, היה תמיד אומר, שהניסים שאנחנו חיים בתוכם, הם ניסים כאלה מופלאים. במיוחד שעכשיו התפרסמו כל הסיפורים, הקלטות של טייסים במלחמת ששת הימים. הרב היה אומר, מי שלא מבין איזה נס היה שם, זה ניסים שאין כדוגמתם. אבל אנשים אומרים, גם איזה נס, זה צהל, כל הכבוד לצהל. הטייסים, מסרו נפש. אנשים אומרים את זה, נכון? אומר הרמב"ן, מי שלא מבין שכל מקרנו, שאין לאדם חלק בתורת משה רבנו עד שנאמין בכל דברינו ומקרנו שכולם ניסים, אין בהם טבע מנהגו של עולם. בין ברבים, בין ביחיד. כך כותב הרמב"ן. זאת אומרת, עכשיו זה יותר מובן למה רש"י מביא את שני הדברים. הוא אומר, מה גרה ליתרו? יתרו ראה את קריעת ים סוף. זה ניער אותו. לא רק פרעה וחילו התנערו בים סוף, גם הוא התנער. התנערו כל המחשבות שלו, אמר, מה זה? מה זה? כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם, ממש, הם התביעו אותם בים, השם התביע אותם בים, והוא הבין שהשם הוא מעל הכל, לא כמו שחשבו פעם, זה יש אלוהי מצרים, ואלוהי מואב, ואלוהי אדום, ואלוהי הערים, ואלוהי העמקים. הוא מעל הכל. וכשהוא הבין את זה שהוא מעל הכל, אז הוא הבין שגם מלחמת עמלק זה נס. קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. זה הדבר שצריך אותו להתבונן, שהרמב"ן אומר, זה יסוד התורה כולה. מבהיל, נכון? יסוד התורה כולה. אז כדי שאנחנו נותר נחזק בליבנו את דברי הרמב"ן, אני רוצה להציע לכם, נשים לב, מה שהוא בעצמו כותב, הוא אומר, תשים לב, קריאת שמה, מה מדברת? על ניסים גלויים או ניסים נסתרים? קריאת שמה מדברת על ניסים נסתרים. אם אתה תשמור מצוות, ירד גשם. לא תשמור מצוות, לא ירד גשם. תשמור מצוות, יהיה בארץ. לא תשמור מצוות, יהיה בגלות. זה נס נסתר או נס גלוי? זה נס נסתר. וכל קריאת שמה. ברכות קריאת שמה. ברכת אמת ויציב. כל ברכת הברכה הזאת עוסקת בדיוק במה שהרמב״ם אומר, שמהניסים הגלויים נלמד לניסים הנסתרים. כי מה כתוב שם? אנחנו אומרים שהשם מנהיג אותנו לעולם ועד. נכון? לדור ודור הוא קיים, הוא שמו קיים. הוא מלכותו ואמונתו לעד קיימת. ודבריו חיים וקיימים לעד. אל תחשוב שהנס נעשה רק בים סוף. כל 40 שנה היה, לעד, תמיד, תמיד. תמיד השם הוא מולך. מאיפה לומדים את זה? מיציאת מצרים. אבל לא רק, אם נשים לב, גם במודים, מה אנחנו אומרים? על חיינו המסורים בידיך, נכון? ועל נשמותינו הפקודות לך, ועל ניסיך שבכל יום עמנו. איזה ניסים יש בכל יום? נקרא ים סוף בכל יום?
או העיניים פקוחות בכל יום, או השמש זורחת בכל יום, נכון? זה, על זה אנחנו מדברים, גם נשמת כל חי, לפעמים נשמת כל חי בשבת, נכון? אנחנו מזכירים שמה, מורה ראשונים, מקיץ נרדמים, מחיי מתים, רופא חולים, פוקח עברים, זוקף פופים, מסיח אילמים, על זה אתה אומר נשמת כל חי. זה ניסים גלויים או ניסים נסתרים? זה ניסים נסתרים, זה לא ניסים גלויים. אבל גם השם הרמב"ן, שהניסים האלה הם יסוד כל התורה כולה, ואין חלק בתורת משה רבנו מי שלא מבין שזה נס. כל כך מילים גדולות אומר הרמב"ן, נכון? גם ברכות השחר. מה על חוב ברכות השחר? גם בדברים האלה. על ניסים שבכל יום, ניסים נסתרים. עליהם אנחנו מודים. אותו דבר, פסוקת הזמרה. הם מחולקים לשניים. יש לך את החצי הראשון, שזה מתהילים. כולם עוסקים בניסים נסתרים. כן? פותח את ידיך המשביע לכל רע רצון, הנה כל לך יסברו, נותן לחם לרעבים, מתיר אסורים, פוקח עברים וכו', רופא לשבור הלב, בונה ירושלים, מכסה שמיים באבים, מצמיח לארץ מטר, אלה כולם ניסים נסתרים. וזה חידוש גדול. גם צריך להזכיר מה שכותב הרמב"ן כאן, הוא אומר דבר מעניין, הוא אומר, גם לעתיד לבוא, כתוב שבדור האחרון, בניכם אשר יקום מאחריכם, ואנוכי אשר בוא מארץ רחוקה, וראו את מכות הארץ ובית החלוי אשר חילה השם בא, גופרית והמלך שריפה כל ארצה לא תזרה או תצמיח. ואמרו, על מה עשה השם ככה לארץ? מאחורי יפה הגדול הזה, ואמרו, על אשר עזבו את ברית השם הלוקה ואותם ניצבים. זאת אומרת, יבוא גוי, מה הוא רואה? רואה את הארץ שממה. מזה הוא מבין שהשם ינהל את העולם. נכון? פעל הגדול. מה? לא היה, לא, ירדה יש מן השמיים. אבל כך כותב הרמב"ן, באחרית הימים, אפילו הגוי יבין. וגם, מה שכתוב, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. מה הם יראו? מה הם יראו? איך הם רואים, איך הם רואים שם השם נקרא עליך? מה הם רואים? איזה הופעה? אז זה כתוב בכתבו, שם כתוב לפני כן, ברוך פרי בטנך, פרי אלמתך, פרי בהמתך, שגר אלפיך, והשטרות שונאיך, ברוך תנך ומשרתך, ייתן השם את אויביך, קמים עליך, ניגפים לפניך, בדרך אחד יצאו לך, בשבד אחים נוסעו מפניך, ועל זה נאמר, וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נראה לך. על מה ראו? ממה ראו? מה ראו? ראו שהאדמה מצמיחה יין טוב, המצב הכלכלי של ישראל כבר עבר את צרפת ואת אנגליה. על זה? כן. על זה! על זה שישראל הצליחה בכלכלה יותר מרוב אירופה, או כמעט כולה, על זה אומרים וראו כל עמי הארץ כשם השם יקרא עליך. על הניסים הנסתרים, על מלחמת ששת הימים, שבשישה ימים ניצחו את כל האויבים ככה, על זה ראו כל אמר הרשם שם יקרא לך, שבדרך אחד יצאו לך בישיבת דרכים לנסוף, שכולם בורחים, זורקים את המים ובורחים, על זה נאמר וראו כל אמר הרשם שם יקרא לך. מבהיל, אבל זה פסוקים מפורשים. אומר הרד"ק דבר מעניין, ומכאן ניגש לפרטי ההלכות, אומר הרד"ק, איך זה אומרים, יודוך השם כל מעשיך וחסידיך יברכוך. מה זה יודוך השם כל מעשיך וחסידיך יברכוך? אז הוא אומר, החסידים הם מתבוננים תמיד במעשיך והם יברכוך תמיד. כי בכל עת ואותם החידושים מתחדשים תמיד ביצורים והתיקון בהם, בחי ובצומח, אדם רואה פרח, וואו, איזה פרח. מי צייר את הפרח היפה הזה? אין זה כי אם מעשה אלוקים. אדם רואה איזה דג יפה באקווריום, רואה איזה גדי, רואה איזה בעלך, רואה בחי ובצומח, הם יברכוך,
ולכן חכמים תקנו ברכה על כל דבר ודבר לפי עניינו. אז אנחנו נביא כמה הלכות מעניינות שקשורות לזה. יש שאלה, אנחנו ראינו מקודם שאנחנו מברכים גם על דברים שבטבע, ברוך אתה השם פוקח עברים, אדם הבוקר אומר, צריך לה, מה הוא חושב על דבר שבטבע, איך אתה פוקח עברים, מי, בזכות מה אתה פוקח עברים, שהקדוש ברוך הוא פתח, ברא לך את העיניים, זה נס. אומר הרמב"ן, יסוד התורה כולה, נכון? כך אומר הרמב"ן. אז שאלה, יש שאלה הלכתית, האם נס שקרה לאדם בדרך טבע, האם מברכים עליו ברוך שעשה לי נס במקום הזה? וכדי שנזכור, יש כמה ברכות על ניסים. יש ברכה כזאת שאמרנו, שעשה לי נס במקום הזה, ויש ברכה ברכת הגומל. יש שתי ברכות שונות, שניהם על הודעה לניסים, אבל שניהם סוגים שונים. ויש, הגמרא במסכת ברכות, אומרת, מנלן שמודים על ניסים, מאיפה אנחנו יודעים שמודים על ניסים? מי המורה הגדול שלימד אותם שצריך להגיד תודה רבה על ניסים? אומרת הגמרא, מי? יתרו? יתרו זה המורה הגדול. אומרת הגמרא, גנאיו לעם ישראל שלא אמרו ברוך עד שבא יתרו ואמר ברוך. איך זה יכול להיות? פלא גדול. מה, כל עם ישראל היו בים סוף. עברו בים סוף. איך יכול להיות שלא אמרו ברוך עד שבא יתרו ואמר ברוך? פלא, אה? אבל ברכה, ברוך אתה השם. לאה. הודה אתה להשם. אבל הגמרא אומרת דווקא מיתרו. למה דווקא מיתרו? כנראה שבהודעה שלו יש משהו מיוחד, זה הנוסח, ברוך אתה השם. את הנוסח הזה, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, לומדים מיתרו. הוא אומר, הוא זה שראשון שמחדש את הנוסח, ואין למדו. אבל אפשר לומר, מי שבפנים, אין בעל הנס, מכיר בניסו. לפעמים אדם בפנים לא רואה את הנס. הוא לא עושה עונים, לא מכיר. אבל מי שבחוץ רואה, רואה כמה נס. נס גמור. אספר לכם, הזכרתי לכם מקודם את המצב הכלכלי של ישראל, שהפסוקים בכתבו אומרים שעל זה נאמר וראו כל עמי הארץ. אני לא ידעתי אף פעם כמה המצב הכלכלי של ישראל בסדר, עד שלא הייתי ברוסיה. שמה, איזה נהג מונית אחד, אומר לי, איזה נס אתם? אמרתי לו, איזה נס? אני לא אומר, אני לא נס. על איך אתה מדבר? אמר לי, לא, הכלכלה שלכם כל כך מצליחה וכל כך פלאית. אמרתי לו, מה, לא ראיתי שצומחים שקלים על העצים. הוא אומר לי, כן, אצלנו ברוסיה, מדינה ענקית, 200 מיליון תושבים, אומר, הרובל כל היום נופל, כל היום יורד, ואצלכם השקל כל היום עולה. אמרתי לו, לא שמתי לב אף פעם. אתה לפנים, לא שם לב. ומישהו אמר שישראל הכפיל את התלג שלה ב-15 השנים האחרונות פי 2, מ-20 אלף דולר ל-40 אלף דולר. וכל העולם כולו ירד. אנגליה ירדה, צרפת ירדה, אירופה, יוון, ספרד, איטליה, כולם ירדו. כולם הצבע הכלכלי שלהם יורד, ישראל היחידית בעולם שעולה. אף פעם לא שמתי לב את זה, מישהו שם לב. אתה חי פה, קם בבוקר, ברכות השחר, שחרית, מנחה ערבית. לא עושה בדיקות מה קורה בעולם. אבל איתו, שהוא, אתה הייתי כגדול השם, פתאום הוא רואה, וואו, עם ישראל זה עם מאוחד, עם פלא, עם אין כדוגמתו, מפליא שבו מפליא, פלא גדול. סיפר לי איזה סבא בממשלה, שהם הלכו פעם ללמד את הסינים איך לגדל, איך מגדלים אורז, לך תלמד סינים איך לגדל אורז. זה כמו לגדל, ללמד את האסקימוסים איך מחלקים על קרח, אתה תלמד אותם. אבל הלכנו ללמד אותם. הוא אומר, אנחנו מצליחים להוציא מהאדמה פי 5 תוצרת ממה שהם מוציאים. כמה יש שם? 1.5 מיליארד? אומה קטנה של 6.5 מיליון ילמדו 1.5 מיליארד? הוא אומר, הם ירדו על הרצפה, נשקו את הרגליים שלי. ואף פעם לא הבנתי שאנחנו כאלה מעצמת מידע, מעצמה חקלאית. לא ידעתי. כל כך
משתחווה, אני שוקט את הרגליים, מה קרה? אני לא רגיל שמשתחווים אליי. אבל כשאתה יוצא החוצה איתו, הוא פתאום מבין, הם לא מבינים כמה שהם גדולים. הם לא מבינים כמה השם גדול מכל האלוהים. הם לא מבינים כמה שהשם אלוהיך בקרבך אל גדול ונורא. לא מבינים את זה. צריך איזה גוי שיבוא ויסביר להם את זה. טוב, יש בהלכה כתוב, אלמן ואחים שעשה לי נס המקום הזה. רבי דוד אבודרהם כותב בשם הראש, שלא מברכים אלא הנס יוצא מגדר הטבע. זאת אומרת, אם אדם היה לו תאונת דרכים וניצל, זה לא הנס יוצא מגדר הטבע, נכון? נס רגיל, קורה. אז לא מברכים שיש לי נס. אבל אם קרה לו נס פלא, כן מברכים. כך גם הוא כותב הרדבז. הרדבז היה הרב במצרים, אחר כך היה בצפת, יש לו פירוף על הרמב״ם. הוא אומר, השאלה, מישהו שנפל עליו איזה אבן. ולא... איזה נס פלא. קורא אדם קיבל אבן מכה, ברזל מכה, ניצל. הוא מרגיש בזה מחלוקת. יש אומרים שהם מברכים, יש אומרים שאין מברכים. וכך אומר השולחן ערוך, על נס כזה לא מברכים. יש אומרים שאינו מברך על נס, אלא בנס הוא יוצא ממנהגו של העולם. אבל נס הוא מנהג העולם בתולדתו, כגון שבאו גנבים בלילה, הוא בא לידי סכנה וניצל וכיוצא בזה, אלא צריך לברך. ויש חולק, וטוב לברך בלא הזכרת שם המלכות. כאן, אני רוצה להזכיר איזה דבר חשוב, שאני משתדל כל פעם לקיים אותו, כותב אותו כף החיים. אנחנו נוסעים בצפת, אז עוברים בכביש 90 לפעמים. כביש 90, לא תמיד, אבל לפעמים אנחנו נוסעים שם. כביש 90 כתוב שמי שעובר שם, צריך לברך על מקום שעברו ישראל את הירדן, נכון? אתה עובר שם על יד המקום שבו עושה את הירדן, זה ברוך שעשה נס לאותנו במקום הזה. אז מה זה היה לפני 3,000 שנה? זה נס, נקרא הירדן, אבל איך תדע איפה נקרא הירדן? כתוב, היה גשר אדם, נכון? ליד אדם העיר. היה עיר שקוראים לה אדם. יש גשר אדם, כן? על שם העיר שנקראת אדם, כן? לא קשור אדם הראשון, קשור לעיר שקראו לה אדם. וזה, זה רגש, אבל איפה זה בדיוק לא יודעים? הוא אומר, כף החיים, גם אם אתה לא יודע איפה, כתוב בהלכה, שמי שראה את חברו, היה סיפור בגמרא על רב אחד, שחברו היה חולה, ועברי חברו, והוא ראה את חברו, אומר, או, אחי היקר, איזה שמחה, טוב שאתה בריא, ברוך שנתן אותך לנו ולא נתן אותך לאפר. בריך זה איב רחמנה, זה איב אכלן ולא לאפרה. זה לא מסך ברכת הגומל, נכון? לא שזה לא מסך בקשה הנס. הוא אמר אמן, אמן, אומרת הגמרא, יצא ידי חובת ברכת הגומל. מכאן תלמד שאם אדם אמר ברכת הגומל במסך אחר, שר שיר. אדם לקח גיטרה ושר שיר להשם יתברך. יצא ידי חובת ברכת הגומל? יצא. יצא ידי חובת ברכת הגומל. אומר כף החיים, אם אתה עובר שם, אתה לא יודע בדיוק איפה הם מעברות הירדן, איפה נבלעה חומת יריחו. האם זה ביריחו או זה מבואות יריחו. די בכך שתגיד תודה לך השם, שעשית נס לאבותינו במקום הזה, ברוך אתה, תודה לך השם, באיזה נוסח שתגיד. וזה בסדר. אני גם, כל פעם שעובר ליד שם, גשר עד הלום, אני משתדל לומר, או בעמק הבכה, בגולן, כל מיני מקומות שנעשה ניסים לאבותינו. האמת היא בארץ הזאת, איפה שתלך, צריך להגיד תודה רבה. בששת הימים זה בכלל ניסים גמורים. כל הניסים שקרה שם זה לא יאומן כי יסופר פשוט. זה פלא שאין כדוגמתו. קראתי באיזה מקום, שהיה להם שמה שלוש ניסים פלאיים. הרי בתוך שלוש שעות ראשונות של המלחמה, הם הפילו להם על הקרקע למעלה מ-350 מטוסים. זה דבר לא נתפס, אין דבר כזה.
אז סיפר לי בן ארצי, הגיש של ראש הממשלה, שפעם אחת חברים שלו הלכו ללמוד בווסט פוינט, בית ספר לקצינים של ארצות הברית, ששם נחשב הבית ספר הכי טוב בעולם ללימודי מלחמות, וכל הקצינים הבכירים משתלמים שם. אז הוא ראה שמלמדים אותם על כל המלחמות, ולמדים אותם על ששת הימים. אז הוא אמר שם על המפקד בית הספר, שהוא קולונל זקן כזה של האמריקאים, הוא אומר לו, תגידי, למה אתם לא מלמדים ששת הימים? הוא אומר, אנחנו מלמדים מלחמות של בשר ודם, לא מלחמות של אלוקים. הוא אומר, מלחמה כזה לא הייתה בעולם. אין דבר כזה, לא יכול להיות דבר כזה. אין דבר כזה, לא היה בהיסטוריה האנושית מלחמה כזאת. לא היה. אתם חיים בפנים, לא שמים לב. לא היה דבר כזה. אז אחד הדברים, מה קרה? יש סיפור, כמה סיפורים בדוקים. סיפור אחד, ששר המלחמה המצרי, ביום שהתחילה המלחמה, החליט לעשות סיור קו, לראות את הכוחות שלו. מה הוא יישא בג'יפ? לא מכובד. לקח איזה מטוס, שם עליו את כל הקצינים שלו, פחד שאיזה חייל נבער, יירה טיל ויפיל את כל, את כל מפקדי הצבא בטיל אחד. אבל יותר ביטחון, נתן הוראה. בבוקר, בזה אתם לא יורים שום טיל על שום מטוס, לא משנה, מה שלא יהיה. אתם לא יורים. זה היה פקודה באותו בוקר. כולם קיבלו את הפקודה, אמרו, שר המלחמה אמר, בלי אישור שלו, אף אחד לא יורה. מגיעים המטוסים של צה"ל, אף אחד לא יורה עליהם. מה קרה? מה קרה? איך זה שלא יורים עלינו? וזה היה ניסי ניסים, פלא גדול. זה היה פלא אחד, פלא שני היה. הם פחדו שהמטוסים של המצרים ימריאו, היה להם מיג 21 שנחשב מטוסים חדישים ביותר באז בעולם. הרוסים סיפקו להם מאות מטוסים כאלה. ולישראל היה מטוסים מיושנים. בלי של הצבא הצרפתי. בדיוק לפני המלחמה הצרפתים היו צריכים לתת להם מיראז'ים חדשים, ואמרו לו, אנחנו לא נותנים. עשו אמברגו. המטוסים הישראלים היו מיושנים ביותר. מיושנים, סופר וטור, כל מיני גרוטאות מלחמת העולם השנייה. והפחד שלהם היה שברגע שהמטוסים המצרים ימריאו, אז בקרבות אוויר אין להם סיכוי. הם צריכים לתפוס אותם שם על הקרקע. שם על הקרקע זה המטוס הכי חדש כמו ג'יפ. לא שווה כלום. אבל עד שהם יטוסו מישראל, עד שהגיעו למצרים, כבר כל העולם מתעורר. כל המטוסים יכולים להמריא. אמרו, הנס יהיה אם הם יצליחו להגיע לשם בלי שהם ירגישו. איך תעשה את זה? אומר, היה שני ניסים מופלאים. הם החליטו לעבוד דרך הים, אבל גם המצרים חשבו על זה. היו שני מטוסים קבוע מעל הים, לבדוק שהישראלים לא מגיעים. לילה קודם הזה, שר האווירייה של המצרים, החליטו מסיבה ככה לדרבן את כל הטייסים, לעשות להם גיבושון. אסף את כולם, אסור להם לשתות משתיקות חריפים, אבל אם זה מרובה ומיץ תפוזים, זה בטל ב-60 או ב-6. בקיצור, עשה להם מסיבה, בלילה קודם, וכולם חגגו על הניצחון הצפוי. בבוקר, הטייסים האלה היה להם קשה לקום. מטוסי צה"ל שמגיעים מעל הים, רואים, השמיים רכים. מישהו פתח להם את הדרך. זה היה דבר פלא גדול ביניהם. ובדיוק שני המטוסים האלה שלא ימריאו באותו בוקר, היו אלה שהצילו אותם מגילוי שכל כך היה משמעותי. וסיפור שני גם כן נשמע הזוי לגמרי. שבוע לפני המלחמה היה הסכם בין הצבא הירדני לצבא המצרי, שהם עושים פעולה משותפת. וכל מה שהירדנים רואים הם מעבירים למצרים. אז הם סיכמו ביניהם שאם הם רואים את הצבא הישראלי ממריאים, ישדרו להם את המילה ענבים. ענבים זה היה השם קוד. רק שלילה קודם, החליט שר המלחמה הירדני להחליף את הקוד. והודיעו למצרים, דעו לכם, החלפנו קוד. במקום הקוד הזה, נעשה בקוד אחר. אמרו להם, בסדר. רק הזה אמר, טוב, מחר נגיד להם. בבוקר הצבא הישראלי ממריא, הם רואים אותם ממריאים, מירדן. ושדעים למצרים, ענבים, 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 לא הבינו, קוד אחר. נכנע, לא הראה לו כמו ג'יבריש.
התעצבן, קרא את החוט, אמר להם בלבלים את המוח. שלושה דברים האלה קרו בבוקר, אותו בוקר, וזה היה נס גמור. שלושת הדברים האלה, והם מגיעים, הטייסים הישראלים, לא מבינים מה קרה. איך לא כל הצבא המצרי קם עליהם. איך הם לא שמים לב? מאות מטוסים, 196 מטוסים, יצאו באותו בוקר. מאות! מגיעים בשדות התעופה המצרים, אף אחד לא מתעורר. מפגיזים, אף אחד לא מגיב. השמידו אותה וחזרו הביתה. זה ניסי ניסים, פשוט ניסי ניסים. איך אומר הרמב"ן, מהניסים הגלויים, אתה למד על הניסים הנסתרים. וזה 50 שנה מהיום. אבל אנחנו לא גומרים להודות להשם. ניסים שאין כדוגמתם. בכל מקרה, המחלוקת בשולחן ערוך, אם אומרים ניסי, אומרים שעשה נס במקום הזה על ניסים גלויים, איפה תגיד נס? פה זה בעיה, אין לך איפה להגיד נס. שעשה נס במקום הזה, שעשה לאבותינו, הכלל אומר, נס שכלל ישראל, כל אחד מברך. גם אבא שלך לא טייס, ולא נעשה לאבא שלך נס, אבל זה נס שהייתה ישראל, יואב בן צוריה נעשה, אתה אומר, זה ניסים שנעשו לכלל ישראל, לא לטייס לא נינה, ברור שזה הטייסים הפלוני והאלמוני נעשו להם הניסים, אבל באמת זה כלל ישראל נעשה לו נס. אלא מה, אין לך איפה להגיד, אם תדע איפה נמצא הרדאר הירדני ששם, ששידר שם את הענבים, אז תברך את הברכה. אז אם כן, יש בזה, כמו שאמרנו מחלוקת, האם מברכים על נס בדרך הטבע שעשה לי נס? שולחן ערוך אומר שטוב לברך בלי שם המלכות. תגיד תודה, אבל בלי הברכה עצמה. נעשה לך תאונה באיזה מקום ונעשה לך נס, תגיד ריבונו של עולם, תודה רבה. תודה רבה שניצלתי פה בתאונה. כל פעם שאתה עובר שם באותו מקום, תגיד תודה רבה. אם כמו שאתה לא מברך, לא צריך להקפיד על 30 יום. אם זה ברכה ממש, נעשה נס יוצא מגדר הטבע, אז אתה אומר ברכה ממש, וזה פעם ב-30 יום. אבל אם אתה אומר ברכה כזאת, אתה עובר בבקעה פעם ב-20 יום, גם תגיד תודה רבה לך השם, בכל מקום שבו נעשה נס לעם ישראל. יש שאלה, מה עושים על נסיעה שנוסעים מעיר לעיר? האם בנסיעה שנוסעים מעיר לעיר גם מברכים שעשה לי נס או לא מברכים שעשה לי נס? זה מחלוקת בין השולחן ערוך לבין הרמ"א. והמקור של המחלוקת, כן, הגמרא אומרת, בכל החיים יודו חסלה, שזה ארבעה שצריכים להודות, על פי המזמור המפורסם שאנחנו אומרים אותו בפסח, כן? השאלה, האם את האדם נסע בדרך, נסע מירושלים לתל אביב, מירושלים לצפת, אומר ברכת הגומל או לא? אז גם, לפי השולחן ערוך, גם מי שאומר שעל ברכת שעשה לי נס, רק נס שיוצא מגדר הטבע, מברכים, על ברכת הגומל אתה מברך, אפילו לא יוצא מגדר הטבע. כל נסיעה אתה מברך. לא צריך לזכור את זה. אדם נסע יותר מ-72 דקות, כל נסיעה שאתה נוסע, אתה עולה ומברך בשם ומלכות. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הגומל לחייבים טובות שגמל עם כל טוב. היום, כשנוסעים הרבה, תגיד מה, אדם צריך לברך כל יום? אז אומרים, מי שרגיל לנסוע הרבה נוסע גם מחוץ לעיר, כן? יברך פעם בחודש. או ישמע ברכה מאחרים. אבל האמת היא, כתוב שאם אדם שומע ברכה מאחר ואומר, אמן, יוצא ידי חובה. אז נהוג בהרבה מקומות, שאם מישהו עולה לבמה, יוצא לברך הגומל, אומר, אני מוציא אתכם ידי חובה. אבל, נכון ששומע כמו עונה, אבל יש לפעמים חשיבות לכך שאדם מברך בעצמו. למה אז יש לו יותר התלהבות בברכה? אדם אומר אמן, סוג של תודה, באמת יוצא ידי חובה, אבל אנחנו לא עושים ברכות בשביל יוצא ידי חובה. אנחנו עושים ברכות, אנחנו מברכים ברכות בשביל להודות להשם יתברך. העדיף שהאדם יברך בעצמו, שירגיש את השמחה של הברכה, את ההודעה של הברכה, לא שהוא יצא ידי חובה. אז אנחנו נוהגים לברך על נסיעה, כל נסיעה שהיא, אבל הרב עליו השלום היה רגיל לומר, כתוב בהלכה שאם אדם נוסע במקום סכנה, אפילו פחות מ-72 דקות, גם מברך.
ובזה הוא היה אומר, אין מחלוקת בין השולחן ערוך לרמה. לפי הרמה מברכים רק במקום סכנה. אז הוא אומר, אם יש מקום סכנה, אפילו פחות מ-72 דקות, כל נסיעה אתה צריך לברך גומל. בתקופה שהייתה אינתיפאדה וזרקו אבנים, כל נסיעה, אתה נוסע מכוכב יעקב לפה, צריך לברך גומל, לא צריך אפילו פרסה. אדם נוסע כל נסיעה, אז אדם צריך לדעת, לשים לב, כל נסיעה, תגיד תודה. ימלא פי תהילתך, ככה הלכה. כל מקום שאתה נוסע שיש בו סכנה, צריך להגיד תודה רבה. יש אומרים שגם נסיעה בדרכים היום, היא כל דרך, אלא תפקיד יהודה ושומרון, היא סכנה. למה? אז לכן אדם צריך להתרגל. יש לו נסיעה אחת של 72 דקות, כשהוא מברך עליה הגומל, יכוון על כל הנסיעות שלו. כמו שאנחנו מברכים, כל פעם שיש לנו ספק ברכות, אנחנו מהחיוב מברכבנים על הכל, וזה חשוב. מכיוון שאנחנו יודעים שהערך של הברכות הוא ההקדמה למתן תורה. לא לחינם התורה לימדה אותנו את חובת הברכות כאן, לפני מתן תורה, כי כמו שהרב תמיד היה אומר, אתה מברך ומודה להשם, אתה זוכה בניסים. אז פה אתה לומד דבר יותר גדול, אתה מברך ומודה להשם, אתה זוכה למתן תורה. לא לחינם התורה אמרה את כל הסיפור הזה של הודעות כאן, כדי שתדע שההודעה שלך היא זאת שמביאה את המתן תורה. ויש כתוב, או, שאלה חשובה אתה שואל, אם אדם נסע מלעד בירושלים וחוזר, והאם זה מצטרף? יש הפסקה באמצע? אז יש סיפור שכותב אותו כף החיים. הוא אומר, נקרא לך. הוא אומר, הלכו להתפלל בקברי אבות בחברון, והיו שם יום או יומיים, ולא ברכו הגומל, רק כשחזרו לירושלים. למה? הוא אומר, מתי אדם מברך על כל הברכות, גם על חולה, גם על אסורי, גם על נסיעה, רק שהוא גמר את המסע שלו. המסע נקרא, כל עוד הוא לא סיים אותו, לא נקרא שהוא גמר אותו. כן? אז אם כן, רק שזה נשאל פי ששאל אותי למשל, היה מי שהיה בכלא ויצא לחופשה. האם כשיוצא לחופשה מברך הגומל? לא. או אדם, לא עלינו, היה חולה. ושחררו אותו מבית חולים לאיזה יום. מברך הגומל? לא. עד שהוא מסיים את המסע, או מסיים את כל הדברים האחרים, אז הוא מברך הגומל, אבל לא. מה? פקק בדרך, לא משנה. הרי מהדין, זה הכל עניין של זמן. זה הזמן. אם יש פקק בדרך, הרי פעם היו מברכים על פרסה, פרסה זה 4 קילומטר בערך. 72 דקות, היו לוקחים 4 קילומטר 72 דקות. זה הכי פקק שבעולם. האדם הולך, הולך לאט, כן? וכן, מברך, אם יש פקק בדרך, זה נחשב ב-72 דקות. חלק מ-72 דקות. כן. כן, אומרים, לא. או, זה כל השיעור, זה בדיוק זה. על תאונת דרכים, אז הוא יכול ללכת גומל עם שם המלכות. אבל לא שעשה לי נס. כי שעשה לי נס, זה נס. יגיד נשמת קולך, יעשה מסיבת הודעה, יעשה על האש. אז יגיד מזמור התודה. אבל ברכת שעשה לי נס, מכיוון שזה מחלוקת, אז אומר את זה רק באופן הזה. יש מי שאומר שכן לברכים, זה מחלוקת בהלכה. ככה הספרדים נוהגים לא לברך שעשה לי נס, אלא נס ממשי. כאילו כמו שהדוגמאות, כמו קריעת ים סוף כזה. כאילו ממש נס יוצא מגדר הטבע. לכל דבר יש לו את הברכה שלו, אבל הגומל יברך. הגומל יברך וישיר שיר. יכול לחבר שיר ונשיר אותו שם.
אמרנו שיוצא דרך הבת שיר, דרך הבת שיר. ולגבי ברכת, ברכת תפת הדרך ששאלת, הרב היה אומר, כן אומר תפת הדרך, עם, עם שם המלכות, אבל בתפילה. זאת אומרת, תגיד אותה, אבל תגיד אותה בתפילה. כשאתה אומר אותה בתפילה, אתה מברך בברכת שומע התפילה, אדם שם יאמר, יתרגל אגב, ושומע התפילה לומר לא רק את זה, כל הדברים שיש לו, יש לו מבחן, זה הזמן לבקש. רוצה שידוך לבת שלו, זה הזמן לבקש. רוצה שביבי יצליח עם, עם טראמפ, תבקש את זה בשומע התפילה, זה בסדר גמור. זה הזמן לבקש. אתה רוצה לבקש בשביל השופטנו, זה גם אפשר. אבל זה, אז, כשאדם יש לו איזשהו בקשות לבקש, זה הזמן. לכן זה גם הזמן לבקש על בקשה של, בקשה של, של נסיעה בדרכים. הגומל כתוב, וירוממו בקהל עם, ובמושב זקנים יעללו. זאת אומרת, ברכת הגומל צריכה להיות עם שני תנאים. קודם כל שיהיה עשרה, ובתוכם יש שני תלמידי חכמים, ובישיבה, שהציבור יושב. אי אפשר לברך הגומל כשהציבור עומד. אז בדרך כלל מברכים הגומל בברכת התורה, בקריאת התורה, אז כל הציבור יושב. אבל אם לפעמים היולדת רוצה לברך ברכת הגומל בברית מילה וכולם עומדים, אז מה צריך להגיד לאנשים? שבו. ובמושב זקנים, לא צריך מושב זקנים, גם במושב שישבו, ויש שם לפחות שני תלמידי חכמים. ומושב זקנים יעלו, זה, צריך, זה ברכת הגומל, אבל לא בעמידה ולא ביחיד. כן, רק כשיש רבים. כמו שהזכרנו מקודם לגבי נסיעה, שלפי השולחן ערוך מברכים על כל נסיעה, ולפי הרמה רק על נסיעה שיש בסכנה, אותו דבר לגבי חולי. על איזה חולי אדם מברך ברכת הגומל? האם חולי שעשה ניתוח דווקא, שהוא סכנה, או חולי שאדם היה לו חום יומיים? מה הדין? אז אומר השולחן ערוך, כמו בנסיעה, כל נסיעה מברך, כך בחולי, בכל חולי צריך לברך. אפילו לא חולי של סכנה, ולא מכה של חלל, אלא כל שעלה למיטה וירד, מפני שדומה, כמי שעלו לגרדום. כל פעם שאדם, לא עליכם, היה לו חום יומיים, אומרת הגמרא, צריך לחשוב שהוא עלה לגרדום, ותראו לו, החזירו אותו. אמרו, ביטחנו לך, תלך הביתה. ולברך על זה ברכת הגומל, כך כתב, כן? ואין מפרש בין מחוש קבוע, ובין מחוש שבא מזמן לזמן, שאינו קבוע, על כל חולי שיש לאדם, אם הוא לא שיהיה לו כאב, או שכך כדור והלך לעבודה, לא על זה דיברנו. שהוא עלה למיטה וירד, כן? צריך לברך עליו הגומל. והשולחן הרמה אומר, יש אומרים, דיינו מברך רק על חולי שיש בסכנה, כגון מכה של חלל, פצע או ניתוח או דבר כזה, רק על זה מברכים ברכת הגומל, וזה מקביל למחלוקת שיש להם לגבי נסיעות, האם מברכים על כל סוגים של נסיעות, כן? אז הזכרנו את זה שבכל מקרה, שבכל פעם שיש לאדם ספק, הוא צריך לדעת שגם אם הוא לא מברך את הברכה כמו שמברכים אותה, יברך אותה בצורה אחרת וזה יצא ידי חובה. יש שאלה, מה קורה לאדם שלא היה אחד מארבעה שדיברנו עליו? אמרנו, אחד ארבעה זה יורדי הים, הולכים מדבריות, חולה שהוא נתרפא ועשו שישתחרר. מה הדין אם אדם הלך בדרך והייתה אזעקה ונפל אליו טיל? או שקפס עליו אריה, או שירו עליו חץ, נפל עליו כותל וניצל, או שנמצאו מדריסת שור ונגיחותיו, וכיוצא בניסים כאלו, האם יברך או לא? את מי שאלו? את הריבש. הריבש היה אחד ממגורשי ספרד. בתשובות שלו הוא מספר שכל מה ששאלו אותו היה עליו. זאת אומרת, אלה שגורשו מספרד, השם ירחם, עברו תלאות שאין כדוגמתם. זה תלאות שאין כדוגמתם. חוץ ממה ששדדו את רכושם וגזלו את בתיהם, וחלק גדול מהם לא עמד בתלאות הדרך ונפטר בדרך, השודדים עשו בהם שמות
ושדדו אותם וגזלו אותם, והשם ירחם איזה צער ועוגמת נפש עבר על כל אלה שהיו מגורפי ספרד. זה לא יאומן מה שעבר עליהם, לא יאומן מה שעשתה דת החסד והרחמים לעמנו, דבר שלא יאומן כיסופו. והוא הריבה שהיה אחד מהם, והוא לפעמים כותב בתשובות שלו מה עובר עליו, והוא אומר כל הדברים האלה שקפצו עליהם עריות ודובים וחיות טרף ובני אדם חיות טרף, וכן על זה הדרך ירו עליהם חיצים וקרה להם, האם מברכים על זה הגומל או לא? הוא אומר בוודאי שצריך להם. הוא אומר למה הולכם מתבריות צריכים לדרך הגומל? שם יקפוץ עליהם אריה? פה קפץ עליו אריה, ודאי שדרך הגומל. כן? כך הוא כותב הריבש, והוא מוכיח את זה שעשה לי נס למקום הזה, אומר אם שעשה לי נס תברך על כל נס, כן? כל שכן, גומל תברך על כל נס. כך כותב הריבש, וככה האשכנזים נוהגים לפסוק, על כל נס שאדם קורא לו מברך הגומל. אבל הספרדים מקילים מצד אחד אומרים, רק בארבעה האלה, כל נסיעה, כל חולי תברך, אבל לקפוץ עליך אריה אל תברך. אתה אומר, איך יכול? היה לי חום, אני דרך הגומל, קפץ על אריה, אני לא דרך הגומל. לא, לא, כשאתה מברך הגומל על הדרך, תכוון גם על האריה. מה? למה? דוד המלך קפץ עליו אריה, נפנף אותו ככה. כולנו בנים של דוד המלך. כן. יש עוד כמה הלכות שאנחנו רוצים לדבר שקשורים לנושא הזה של ברכת הגומל וברכת ההודעה. מה קורה אם אדם נסע רגיל לנסוע, לא רגיל לברך הגומל לנסיעות שלו. שמע עכשיו את השיעור, אמר וואו, נסעתי פה, נסעתי שם, נסעתי לפני ארבעה חודשים. האם יש חוק התיישנות או שזה... או שברכת הגומל גם אחרי 10 שנים צריך לברך? או שעשה ינס, אחרי 10 שנים... התשובה היא, כן, אין על זה התיישנות. כמו שאנחנו על פי ההלכה צריכים לברך גם על מקום מעבר הירדן, למרות שעברו מאז 3,000 שנה. אנחנו מברכים על יציאת מצרים, למרות שעברו מאז 3,300 שנה. לא פג טעם הנס. אם אתה יודע מקום שנפלו אבנים בקעת בית חורון, צריך להגיד לברך שם, כן? בזמן יהושע בן נון. אם את יודעת, בעמק האלה, עמק האלה זה מקום שנפלו שם הניסים, שם היה הקרב של גוליית ודוד. אז מה אם זה היה לפני 2,900 שנה? גם צריך לברך ברכת הגומל, כן? ששי נס. אז גם לגבי הגומל אותו דבר. אם אדם שכח לברך הגומל, ולא לא יודע, ועכשיו הוא יודע, לברך בעלייה לתורה הבאה, בין בשני וחמישי או שבת, או תענית או ראש חודש, זה לא משנה. או אפילו סתם לאסוף 10 אנשים בשיעור תורה, יושבים, לברך הגומל זה גם אפשר. מספיק שיש 10 אנשים, בתוכם שניים תלמידי חכמים, ויושבים, אתה יכול לברך ברכת הגומל וזה בסדר גמור. כן? נשים גם חייבת הגומל, זה פשוט. מה? כמה זמן צריך שיעבור בין נסיעה לנסיעה? אז יש בזה דעות שונות. הכלל בזה אומר, אם אתה נוסע מדי פעם, לא נוסע באופן קבוע, כל נסיעה תברך. אבל אם אתה נוסע קבוע, תעשה לך מנהג פעם בחודש תברך, או פעם בשבוע תברך, זה לא משנה. זה לך איזה יום אחד, אתה מברך על כל מה שעבר עליך. אבל אם אדם נוסע לא לעתים קבועות, יתרגל. להגיד תודה שאתה מותר לך על פי הלכה לברך, נצל את ההזדמנות, תברך. יש שאלה האם ילדים מברכים ברכת הגומל. תגיד למה לא? אתה מלמד אותו לברך על ציצית, על נטילת ידיים, שהכל על הפירות, ברכת המזון, אז למה שלא לברך הגומל? מדין חינוך, זה נכון.
אבל נוסח ברכת הגומל זה הגומל לחייבים טובות, נכון? אומרים, ריבונו של עולם, למרות שאני חייב, ואולי לא מגיע לי, אף על פי כן, אתה גומל לנו חסד, ועושה לנו טובות. מתי אתה יכול לומר גומל לחייבים טובות? מי שהיה בדין, ויצא חייב, נכון? אני לא אומר שאני חייב, יכול להיות שאני יצאתי זכאי, אבל אולי יצאתי חייב. או יש אחרים שהם חייבים ואתה גומל להם טובות, כן? וזה חסד יותר גדול. אנחנו אומרים, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. לא רק טרף נתן לי רעב. אם הרב היה אומר, למה אנחנו אומרים אשרי ישו בתיך אבל לא הודה השם בכל לבב, שאומרים את זה במנחה, למה בכל יום אומרים דווקא פותח, אומרים את אשרי ישו בתיך? כי באשרי ישו בתיך כתוב פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. ולכן לא אומרים רק טרף נתן לי רעב, רק הצדיקים, כן? לפי זה, הגומל לחייבים טובות פירושו, לא רק חייבים, גם הצדיקים. אבל אפילו אנשים חייבים, השם גומל להם טובות, כן? זה נכון לומר מי שמעל גיל 13, שיכול להיות שהוא חייב, יכול להיות שהוא זכאי. אבל מי שהוא פחות מגיל 13, לא שייך לומר עליו חייבים, נכון? ולכן אומר כף החיים, הטוב שישמע מאחרים, אבל אם יש מקום שכן נהגו לברך, ימשיך הם ינהגו. זה הכלל, מכיוון שכמו שאמרנו, לא שייך לומר עליהם חייבים. פעם שאלו את הרב עליו השלום, האם מי שהיה בכלא ישראלי גם צריך לברך, או שכלא בישראלי זה פינוקים. אז היה פעם מעשה עם יורם שקולניק שהיה בכלא, והרב בירך את אשתו והוא יצא באופן פלאי, וכשהם באו לפה בירכו הגומל. לא, מה זה קשור? אדם יושב בכלא, זה לא משנה אם זה כלא ישראלי או כלא אחר, או כלא צבאי, זה כולם, על כולם צריך לברך הגומל, כמעט שכולם חייב. בשתי דקות שנשארו לנו סוף השיעור, אספר לכם שסיפור מעניין, היה חכם אחד, קראו לו שמח נפש, והוא מספר שפעם אחת אדם חלם שהוא שואל את יצחק אבינו, האם כשהוא ירד מהמזבח אחרי העקדה הוא בירך הגומל או לא. אז הוא אומר לו, וגם כהן גדול שנכנס ביום כיפור לקודש הקודשים, כשהוא יוצא, האם הוא מברך הגומל או לא, כן? אז הוא אומר לו, בחלום יצחק עונה לו ואומר לו, לא ברכתי הגומל, למה? שלא ברכו, לא תקנו חכמים ברכה זו, אלא רק לצרה הבא לאדם בעל כורחו, ושלא מדעתו. אבל מי שנכנס לקודש הקודשים, נכנס מדעתו, הוא הכניס את עצמו לקודש הקודשים, ולכן הוא לא מברך ברכת הגומל. כותב בעל שמח נפש, הלכנו עם החלום הזה למערים מגש. שאלנו אותו, לא, אנחנו הלכו, שאלו אותו, אמר להם, החלום הזה טעות. הוא אומר, למה החלום הזה טעות? הוא אומר, מכיוון שכתוב שמי שהולך לים ולמדבר מברך ברכת הגומל, נכון? הוא הולך מעצמו, אף אחד לא הולך אותו ללכת. לא אף פי כן דרך ברכת הגומל, זאת אומרת, גם אם הולכת מעצמך וניצלת, אתה דרך ברכת הגומל, אז גם כהן גדול נכנס לגידו, לקודש הקודשים, אם זה מקום סכנה בשבילו, תצא, תברך הגומל. אני לא חושב שאני מברך הגומל לכהן הגדול, כי רוב הכהנים הגדולים בשבילם זה לא היה מקום סכנה, אבל יצחק עלה למזבח, זה בטח מקום סכנה בשבילו, יצא, דרך הגומל. הוא אומר, דברי חלומות אינם מעולים ואינם מורידים. נסיים מה שאומר הזוהר, אומר הזוהר שבשעה של אדם מברך הגומל, באותה שעה הקדוש ברוך הוא שמח, ולמרות שהוא יודע את כל הניסים שנעשו לבן אדם, ולמה צריך להודות, אלא שבשעה שהוא אומר הגומל, אוסף הקדוש ברוך הוא את כל פמד אל אלה, וכולם מתכנשים, וחמאן לו, ורואים את האדם שאומר ברכת הגומל, ומודים כולם לקדוש ברוך הוא, ומתעלם מלכות כבודו של הקדוש ברוך הוא למעלה ולמטה. הבנתם? כשאתם מברכים פה הגומל, באותה שעה יש למעלה כינוס גדול. כל המלאכים מתכנסים.
וכולם מודים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תראה איזה עם מתוק יש לך. אתה עושה להם נס, נסעו את תל אביב וחזרו, ברכו הגומל, גם אנחנו נגיד לך תודה רבה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעשה לעם ישראל ניסים ונפלאות כמו שעשה לאבותינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפיכך אחר בעלי התורה כמו שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו הגדיל תורה ויעדים, גדל ותקדש, אמן רבה.